שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוך. לחיים, לחיים ולברוך. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שנעשה אחרי ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שנעשה וכל ההתוועדות שנעשינו לפני ההתוועדות הזאת וכמובן כל התוועדות שנעשה בכל החודשים הבאים כולם יהיו מוקדשים לרפואת שירה בת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת היא התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי בעצם בתאריך הזה נכנסנו ליום הולדת של הרבנית הצדיקה, הרבנית חיה מונסקה שניאורסון, אשתו של הרבי שליט"א, מלך המשיח. ובעצם זה גם השנה ה-33 שנים למבצע יום הולדת. והרבי אמר שחבר קפה יודר טוב שנמחק. אז הרבי אמר בהמשך למדובר לאחרונה אודות העניין דבחייתן לליבו וכבכל דבר בפרט יקרי בקשר למי ששווה קורו בבודים שיש לנוס לתזעי מבלדת שמדלו הגובר המזל של הרבנית גובר עכשיו בימולדת שלה כדי שעל ידי זה יתבוס בנייני יהדות, תורה ומצוותיה. אז בשיחה הזאת הרבי ופתח את העניין הזה של המים של יום הולדת. עכשיו הרבי פתח את זה. את העניין הזה של מים של יום הולדת.
Weg Münster machen. Bald war das noch so, ich war da lüdet. Also machen uns die da nur mehr die. Weil die Leute nicht passen. עד כדי כך היא הייתה שנואה. ועוד מעט נהיה שנה לבית חב"ד וירטואלי שלנו. פתחנו את הבית חב"ד בכ"ז אדר לפני שנה בדיוק. אז עשיתי את ההתוודות הראשונה הווירטואלית. אבל זה טוב, ככה הוא כותב לגין שלו, רבי גרשון מקיטוב. הוא כתב לו שהוא עלה שמצאה עליית נשמה. ומגיע להיכל של המשיח. ואז הוא שאל את המשיח, מתי אתה בא? אז המשיח ענה לו, אני בא מתי שהחסידות היא תתפרסם לכולם. והרבי אומר, בשיחות האחרונות שלו,
ben senin tavsiyenin Alice ve tavsiyenin Beth. Şey akıllar kapı. Kola mayanut kıvarit parsimu. Afelu katı putanya. Le İbrim. And call on my not to come back for the moon. The locks are going to like about the ואפילו הרבי אמר לרב מרדכי אליהו שהגאולה היא כבר עומדת על הכניסה של הדלת והיא מחכה לכל אחד ואחד מאיתנו. היא מחכה לי והיא מחכה לכם, לכל מי שבעזרת השם יראה את ההתוועדות הזאת, שכולנו ביחד נפתח את הדלת ונכניס אלינו את הגאולה. אז בעצם הרבי אומר כבר שכל החסידות היא כבר התפרסמה החוצה. ובפרט בדור שלנו, שבדור שלנו יש את כל הטכנולוגיה כדי להפין שיטה את היהדות בתוך החסידות. אמנם יש בטכנולוגיה הזאת הרבה דברים רעים, אבל הרבי אומר שצריך לדעת איך משתמשים בזה. אם משתמשים עם זה בתור כלי כדי להפין את החסידות ואת היהדות כמו שאנחנו עושים פה בבית חב"ד וירטואלי, אז הטכנולוגיה זה הדבר הכי טוב שיש בעולם. אבל אם אנחנו לוקחים את הטכנולוגיה הזאת, את הפלאפונים,
את המחשבים, את המסכים, את הפלזמות, את כל הטוב שיש לנו פה. אם אנחנו לוקחים את זה ועושים עם זה דברים רעים, כמו שיימינג לכל מיני אנשים, אז הדבר הזה זה הדבר הכי רע שקורה. ומתי שכל החסידויות יעשו ועדיין נגד כל הטכנולוגיה הזאת, אז זה מישהו אחד שאמר שצריך להשתמש בזה כדי למסור שירותניה, או לעשות עם זה התוועדיות, אז זה הדבר הכי טוב שקיים. הרבי בעצם הוא קלט את הטכנולוגיה, קלט אותה והשתמש עם זה כדי להפיץ את התורה ואת היהדות. ובנוגע לפועל, בא עשה לו סיש מנהג טוב, ויש לומר להרושה בזה לנחות ולגן נשמתה של הרבנית כמובן. בקשר לאופן ההנהגה ביום הולדת. הרבי הקודם, כבוד קדוש עצמי רבך מיד מור, פרשם לרבים אודות סדר ההנהגה ביום הולדת. ובדורות שלפני שידוע לכדי סגולה בלבד. אז הרבי הריאן הוא פרסם הנהגות מיוחדות לימי הולדת, שאז בדורות הקודמים רק יכולתי סגולה, וזה לא היה מפורסם כל כך יום הולדת. עד שבא הרבי ופרסם את עניין ימי הולדת. להעלות זיכרונותיו ולהתבונן בהם. ואז זוכרים תיקון התוואי לשוב ולתקנם. שזה הדבר הראשון.
هتبقى غلطانين وبيخلي كل صيف بنتنا تتذكر اللي فلت فلت صخر بمنخل أبال ما قرأين على مولدت ونفل بنت بنت وكسيوم مولدت خال بنت بنت بجمت بتنوسين أدنتني بلم اللي فنا بإغب بنت بنت بإغب بجمت بأدنتني متاتنكا بنسون نصف بلي مود تغا بلي مود نقل بي أخسد ومن أكن سلين أغي أمان نستي من أكن خادي لالة تنجيخ كل من أباغ بنسانه سيعد اخصاب بمن تصرخ اللي تكن عن اللي تكن أدبع عن سنين لتت كم مضبوط اللي تنقى بين بسابس بخاك أبي أغبى ثابت ربي أغبى خاق أنس أتوقع ويأتبع أنس اللي فيني أد سيغ بين نجلي بالتراب النجلة بمخصد وبيتم لكخ كدي بينا خل بيجيلتر لفرس ما تيجيلتر من أجد بين كل بني شوي أنتر بيوم مولدة يشيفو بالتوراة سلابة دقا جيمل عمودين سلام مدلين توراة عبودة توراة سلابة دقا ودمين عبودة نحن ما نخسر لالت نخونات لاتت صدقاء بيض شروب النقل بتغب بخسر بكبار صلوات أغربين لو تشوف بالتغا وبتشوف بلا وبتدقا أخير مولام كتان جادم بكبلوخ لتطبط ستة خمسي خمس من أجل أتوب من تخصنا بالن لتبا يسف بن يوني تغاب من سات وبن صفا
ziek was. De kleven begon een beetje te tel. Ze konden gaat weer gaan jansen. Bij hem laat het toch iets waar doet ze simke. Bij hem gaat het bleef het toch. Ook hem gevraagd voor die dame begonnen. Kadien ze kapelaat. Ach, dat is het woord. Blinde daarbij bij hem dat het toch. Ze met de loco wel, die hebben ook een sensimke. Ze hebben dit was heel vergambekium. Ach, dat is het woord me toch. Simke begrijpt. Ik was een zin. En ze weet nu. La lut la Torah. כדי להתחיל בפעולת ובתוך ובסמיד בקנסה וביום הולדת בקפה ידר יש להתחיל בדבר האפשרי. תכף ומיד ונשאב לכל נפש וכולי במצוות הצדוק לתת לכל אחד ואחד אנשים נשים וטף סליחות מצווה הרי הרבי הוא כל יום ראשון היה מחלד דק דלרים אבל פה כתוב משחת ים בית מנים ומה טוב ביום בשפה ממנו מגילי ואירונסים ונגמור את ההתוועדות המיוחדת שלנו בתקווה גדולה לקבלת החלטות טובות בקשר עם מיליון יום הולדת תמרו תשכן שזה עוד יותר את לידותם ישראל בתכלת הסלימון בגיוז האמיתית והסלימון כידוע שהגלות נמצאת לעיבור הגאולה ללידה, ללידה ובפרט על ידי שרפה במצוות הצדוקו כדי לצדוקו שמקרבת את הגאולה בקור הממת עד ימים בכל את עצמו עד הם קיפשו אותי ועד שלא יקבל למקום קרב על ולילה לילה גולות תכף מיות קיים יויר
Amen. Wenn ich mal getötet werde, dann bin ich heute lang. Ich war glücklich, wo der Jammer lädt. Da gäbe ich keine Münze. Da nehme ich lang. Mit Quarkula, da lief nicht bis nach Lüske, Krone, Bärchen. Leid werde auf Filo, die Schnecke auf der Nöte. Leid werde ich mache die Ehre, könnte ich so sein. Ehre, könnte ich so sein, wenn ich dann mitgedacht und schlicht nicht. Und die Tücher von mir hat Mami. Leheim, Leheim, weil die Woche, Leheim, Leheim.